תושבי חיפה והסביבה, מהיום אתם יכולים לנשום לרווחה. לאחר עיכובים ומאבקים, הבוקר הגז הטבעי, לא כולם חיכו כבר שנים, החל לזרום לכיוון חיפה. זאת לאחר שחברת נתיבי הגז הטבעי לישראל, המקימה ומפעילה את מערכת הולכת הגז הטבעי הארצית, קיבלה השבוע את אישורי רשות הגז הטבעי להפעלת המקטע הצפוני. ומזרימים את הגז לאט לאט מאזור חגית ועד התחנה הזאת שנקראת תחנת הגפת אל קשיש. זו בעצם תחנה מרכזית בצפון, תחנת פיצול, שפה יוצא שני קווים, אחד לכיוון מזרח אלון תבור ואחד לכיוון חיפה. אירוע היסטורי באיכות הסביבה בחיפה ובכל הקריות. אנחנו רואים פה את כל התעשייה שנמצאת מאחורינו. אני מקווה שבעוד שבוע כל התעשייה הזאת תתחיל לעבוד על גז טבעי. ממלאים את הקווים בגז טבעי, הם כרגע מלאים באוויר, ממלאים אותם בגז טבעי. ולאט לאט מעלים את זה ללחצים הגבוהים. קו ההולכה החדש שהקמתו עלתה 550 מיליון שקלים ואורכו 67 קילומטרים, מצטרף למערכת ההולכה הארצית שכוללת היום כ-420 קילומטרים. הגז הטבעי הוזרם תחילה לבתי הזיקוק ולשאר המפעלים הסמוכים, ובעוד כחודש יגיע גם לתחנת הכוח של חברת החשמל. מדובר במהלך משמעותי במשק האנרגיה הישראלי, שיאפשר מעבר של צרכני אנרגיה לגז טבעי, שגם יפ הפחית את הזיהום באזור המפרץ וגם יהווה חיסכון כלכלי. זה יקטין לנו את הפליטות באופן משמעותי. במקום מזות שאנחנו שורפים היום, אנחנו נשרוף גז. יש מזהמים שירדו בצורה מאוד משמעותית. למשל, תרכובות הגופרית והחלקיקים ירדו כמעט לאפס, כי הגז לא מכיל תרכובות גופרית וחלקיקים. גם לא יצטרכו לעשות נישופים של כל המערכות. הגז נכנס למערכת של הפחתת לחץ. יש לנו מערכת גז משלנו, אז אנחנו מצרפים את הגז הטבעי לאותה מערכת, ואז משם זה הולך לכל התנורים ולדוודים. כמה זמן אתה חושב שנוכל להריח את השינוי באוויר? קודם כל אני מקווה שלא יריחו באמת, כי אחת הבעיות המשמעותיות פה זה באמת נושא הריחות, שאליהם אנחנו נדבר בהזדמנות אחרת, אבל אני מניח שתוך חצי שנה יהיה אפשר לקבל תמונת מצב. זה דלק בעירה הרבה יותר נקי, לכן הציוד יישאר נקי. תרומה כוללת כל החצר, אם זה בית הזיקוק, קרמל אולפינים, גדיב, כל החברות הבנות שלנו, יחד תהיה תרומה כוללת של כ-130 מיליון דולר בשנה. אז בינתיים בתי הזיקוק ושאר המפעלים המזהמים לא ממש זזים מכאן, אבל לפחות, כך נראה, הזיהום יפחת.